אנחנו ממשיכים סעיף ב', בואו נקרא את המלל. חשבו את הכוחות במוטות 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. הנה, הם מוקפים לנו פה גם בעיגול. זה, את המוט הזה, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. עליכם לרשום את התשובות בטבלה ולציין אם המוט מתוח או לחוץ. מעולה. אז אנחנו צריכים קצת לתכנן. כי אם נגיד אני ארצה להתחיל בצומת E, אז אני לא אצליח לפתור שום דבר. נכון שמהצומת הזאת יש לי פה 3 נעלמים שהם מגיעים לצומת E. גם מוט 1, גם מוט 2 וגם מוט 3 מגיעים לצומת E. אבל בצומת הזאת יש 3 נעלמים. ואנחנו כבר למדנו שצומת פתירה היא צומת שיש בה מקסימום 2 נעלמים. אז אפשר להתחיל בצומת A, כאשר AY ו-AX אנחנו יודעים אותם, חישבנו אותם כבר בסעיף א'. ולכן הריאקציות הן לא נעלמות, והנעלמים היחידים שלנו יהיו מוט 1 ומוט 6. ברגע שאנחנו נמצא את מוט 1, נוכל ללכת לצומת E ולמצוא את מוטות 2 ו-3. את צומת B היא גם צומת פתירה, כי יש בה רק 2 נעלמים, 4 ו-5. ונוכל בעצם לחשב בנפרד את צומת B, ולמצוא בה את הכוחות במוטות 4 ו-5. אז בעצם זאת היא התוכנית שלנו. נתחיל בצומת A, נעבור לצומת E, ונסיים עם צומת B, וככה נסיים את הסעיף. אז אנחנו נתחיל עם צומת A, אז בואו נעשה ככה, נרשום פה סעיף ב', ונתחיל עם צומת A. נרשום כאן צומת A. ומצומת A, דבר ראשון שאנחנו עושים, מסרטטים עיגול, עיגול קטן, ודבר הבא שאנחנו עושים, זה שמים את כל הכוחות החיצוניים, או את הריאקציות שאנחנו יודעים לכמה הם שווים, על הצומת, והסימנים פה מאוד חשובים. זאת היא האמת, בסדר? החצים כאן שקיבלנו מהווים את האמת. זה ההשערה שלנו. מאוד יכול להיות שהיינו מקבלים את ה-X שמאלה, ואז גם אם סרטטנו פה את ההשערה, האמת נמצאת כאן בחישוב. אז אני הולך לכאן ואני רואה ש-AX שווה ל-4 טון ימינה. אז אני רושם פה 4 טון ימינה. ממש בצורה הבאה, 4 טון ימינה. ו-AY 9.33 טון כלפי מעלה. אוקיי? אז הנה ככה זה נראה. יש לנו כאן 9.33 טון, ויש לנו כאן 4 טון. מעולה. עכשיו אנחנו נרשום גם את הנעלמים שיש לנו בצומת. אז יש לנו פה את מוט מספר 1 שמגיע לצומת, ואת מוט מספר 6 שמגיע לצומת. אז אנחנו נצייר את N1, אנחנו תמיד משערים שהכל מתוח, מקסימום נקבל שמשהו במינוס, ואז אנחנו מבינים שהוא לחוץ. ואיך אנחנו מסרטטים משהו שהוא מתוח? אם הוא נכנס לצומת, הנה מוט 6 נכנס לצומת, אז לצייר אותו מתוח זה בעצם לסרטט אותו מהצומת לכיוון המוט. ככה זה אומר שהוא מתוח. אוקיי? אז לזה נקרא N6, ולזה נקרא N1. עכשיו, ממש בקלות, אפשר לפתור את הצומת הזאת ולמצוא את N1 ואת N6, על ידי שקול כוחות בציר X ועל ידי שקול כוחות בציר Y. לכן סיגמה Fx שווה ל-0. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אז יש לנו 4 פלוס N6 שווה ל-0. 4 טון פלוס N6 שווה ל-0. נעביר את ה-4 טון הזה אגף ונקבל ש-N6 שווה למינוס 4 טון. מה זה אומר? אנחנו נרשום פה בצד ש-N6 לחוץ. בסדר, ככה אנחנו נרשום את זה כדי שאנחנו נוכל להגד את זה בטבלה. N6 קיבלנו מינוס 4 והמשמעות היא שהוא לחוץ. כי שיירנו אותו מתוח, קיבלנו במינוס, ולכן זה אומר שזה הפוך להשערה שלנו, ולכן אנחנו נרשום שהוא לחוץ. הלאה, נעשה סיגמה Fy שווה ל-0, ויהיה לנו 9.33 פלוס N1 שווה ל-0. נעביר את ה-9.33 אגף, ונקבל ש-N1 שווה למינוס 9.33 טון, ומה שהוא אומר שהוא גם לחוץ. מעולה. אז הנה קיבלנו את N6 וקיבלנו את N1, כבר 2 מתוך 6 הנעלמים שלנו בסעיף. בואו נעבור לפי התוכנית שלנו לצומת E. אוקיי, אז בואו נעבור לצומת E. דבר ראשון שאנחנו נסמן זה עיגול שמהווה לנו את הצומת, לאחר מכן 3 טון כלפי מטה שזה העומס הידוע החיצוני, לאחר מכן נסמן את N1, את N2 ואת N3 בצומת. אז הנה נרשום פה צומת E. זה ממש מסודר. נצייר פה את העיגול. אנחנו יודעים שיש לנו 3 טון כלפי מטה בצומת, אז אנחנו מסרטטים דבר ראשון 3 טון כלפי מטה.
אין לזה שום משמעות אם תציירו את ה3 טון ככה, או שתציירו אותו ככה. זה אותו דבר בדיוק מבחינת המשוואות, סתם יותר נוח לסרטט את זה בצורה הזאת, יותר קל לנו בעין, אבל זה אותו דבר בדיוק. יש לנו את n1 שאנחנו יודעים לכמה הוא שווה. אם הוא היה מתוח, אנו מסרטטים אותו כלפי מטה, ורושמים n1. אבל אנחנו יודעים לכמה הוא שווה. למינוס 9.33 טון. אז במקום לרשום n1, נרשום מינוס 9.33 טון. הכוח הזה הוא ידוע. אם הוא היה מתוח, אז היינו רושמים פלוס 9.33 טון. מהצומת לכיוון המוט זה אומר מתיחה. אז הנה סימנו אותו מהצומת לכיוון המוט, והוא לא באמת מתוח, הוא לחוץ, ולכן יש פה מינוס. מעולה. בנוסף, מה יש לנו עוד על צומת E? יש לנו את N3 שהולך ימינה, מהצומת לכיוון המוט, אז הנה, אז אנחנו נרשום פה N3, ובנוסף לזה, יש לנו גם מוט אלכסוני, שקוראים לו מוט מספר 2, אז נרשום פה N2, ככה. יופי. עכשיו, המוט הזה הוא לא בסדר מבחינתנו, כי אנחנו רוצים להשתמש בסיגמה fx ובסיגמה fy, והמוט הזה לא נמצא בציר x ולא בציר y, הוא נמצא גם וגם. ולכן הדבר הבא שאנחנו נעשה, אנחנו נטיל אותו. שימו לב שאם כאן האיבר הוא 4 מטרים וכאן 4 מטרים, זאת אומרת שהזווית פה חייבת להיות 45 מעלות, ובואו נראה את זה. בסדר, נוציא את המשולש הזה החוצה. בסדר, הנה בואו נוציא את המשולש הזה החוצה, אפילו יהיה לנו יותר קל. אני בעצם מדבר על הזווית הזאת. בסדר, הנה זאתי הזווית הזאת, נקרא לה אלפא. אנחנו יודעים מה האורך של הצלע הזאת, נכון? האורך שלה הוא 4 מטרים, אז נרשום פה 4 מטרים. ואנחנו יודעים גם לכמה האורך של הצלע הזאת שווה. גם האורך של הצלע הזאת שווה 4 מטרים. אז נרשום פה 4 מטרים. עכשיו, אם זה 90 מעלות, אז זה היתר. לכן אנחנו יכולים להגדיר שהטנגנס של הזווית שווה לצלע שמול הזווית, חלקי הצלע שליד הזווית. הצלע הזאת לא קוראים לצלע, קוראים לה יתר. אז זה הצלע בעצם שליד, וזה הצלע שמול. אז הנה, טנגנס אלפא שווה ל4 חלקי 4. בואו נפתח את המחשבון, נעשה ארק טנגנס, בעצם שיפט טנגנס, זה כדי לעשות את הפעולה הפוכה לטנגנס, ואז אנחנו נרשום פה 4 חלקי 4, ונקבל 45 מעלות. אלפא שווה ל45 מעלות. בעצם אנחנו יודעים שהזווית פה שווה ל45 מעלות. בואו נרשום בצד מה זה קוסינוס 45, ומה זה סינוס 45, כדי שזה יעשה לנו חיים קלים בחישובים. זה לא חייב, אבל זה ממש יכול לעזור לנו. זה מקל עלינו פשוט, אפשר לרשום לכמה קוסינוס 45 שווה, 0.707, הנה, ולכמה סינוס הזווית של 45 מעלות שווה, גם 0.707, הנה בואו נראה, 0.707, מעולה. אין פה יחידות כי זה מספר. עכשיו, כדי להטיל את N2, אנחנו שואלים, הזווית הזאת נפתחה בין הכוח לבין איזה ציר? לבין ציר X, ולכן הערך של ציר X יקבל קוסינוס. אז יהיה לנו כאן N2 כפול קוסינוס הזווית, וכאן יהיה לנו N2 כפול סינוס הזווית. קוסינוס 45, וכאן יהיה לנו N2 כפול סינוס 45. עכשיו אנחנו יכולים ממש למחוק את N2, אחרי שהטלנו אותו לציר האופק ולציר האנך, אנחנו יכולים בעצם לבטל אותו, כי נתנו לו כבר ביטוי פה ופה. עכשיו השאלה, מה המשוואה שאני אתחיל איתה? האם אני אתחיל עם סיגמה fx? ברור שלא, יש לנו פה שני נעלמים. אבל אם אני אתחיל עם סיגמה fy, אני אוכל למצוא את n2, ממש בקלות. אז בואו נעשה סיגמה fy בהתחלה. הסיגמה fy שווה ל-0, יש לנו מינוס 3, חץ שיורד למטה, מינוס 9.33, שמה זה מינוס מינוס? כמובן זה יהפוך לפלוס. מינוס n2 כפול סינוס 45, ורשמנו כבר שסינוס 45 שווה ל-0.707. וכל זה שווה ל-0. אוקיי? אז בואו נפתח את המחשבון, ונאחד את המספרים, בדיוק כמו שאנחנו עשינו גם בתרגילי קורא. אז בואו נעשה ככה, מינוס 3, מינוס, אני פותח סוגריים, מינוס 9.33,
וזה שווה ל-6.33 מינוס 0.707N2 שווה ל-0. בואו נעביר את זה אגף ונקבל 6.33 שווה ל-0.707N2 ונוכל לחלק את כל האגפים ב-0.707 כדי לבודד את N2. ובואו נראה מה אנחנו מקבלים. 6.33 לחלק ל-0.707 ועכשיו אנחנו מקבלים 8.953, אפשר לרשום פשוט 8.95. קיבלנו תוצאה חיובית. מה המשמעות? המשמעות היא ש-N2 הוא חיובי, ולכן אנחנו נרשום שהוא מתוח. רק נרשום טון כדי שלא נאבד נקודות על אי כתיבת יחידות, ונרשום בצד לנו שהוא מתוח. למה הוא מתוח? כי שיערנו שהוא מתוח, וקיבלנו תוצאה חיובית, ולכן ההשערה שלנו התקיימה, וקיבלנו שההשערה שלנו נכונה. אחרי שיש לנו את N2, נוכל בקלות למצוא את N3. עכשיו אפשר לרשום משוואת כוחות בציר X. נבצע סיגמה fx שווה ל-0, ואז יש לנו את N3, פלוס 8.95, שזה בעצם N2, הנה, אבל ה-N2 מוכפל במה? בקוסינוס 45, ואנחנו יודעים שהוא שווה ל-0.707. אז כפול 0.707 שווה ל-0. מה אנחנו נקבל? נעביר את כל זה אגף, ונקבל ש-N3 שווה, בואו נראה, מינוס 8.95 כפול 0.707, ואנחנו מקבלים מינוס 6.33, וזהו. וקיבלנו מינוס. שיערנו שאין 3 מתוח, קיבלנו מינוס. מה המשמעות מבחינתנו? נרשום בצד שהוא לחוץ. יופי. אז יש לנו את N6, את N1, את N2 ואת N3. בואו נמצא עכשיו את N4 ו-5 על ידי צומת B ונסיים את התרגיל. אז יש לנו את צומת B ואנחנו יודעים לכמה BY שווה, אנחנו הולכים לפה, 3.67 טון כלפי מעלה, יהיה לנו את N4 במתיחה שמאלה, N5 במתיחה באלכסון, נתנו לנו פה כבר שהזווית היא 45 מעלות, אז אפשר לבצע את צומת B, הנה נרשום צומת B, כמו שאמרנו יש לנו פה עיגול, יש לנו כאן כוח ידוע שעולה כלפי מעלה, שזה בעצם BY ששווה ל-3.67, בנוסף יהיה לנו את N4 שמאלה, משערים אותו במתיחה, ויהיה לנו פה את N5 באלכסון כלפי מעלה, כאשר הזווית פה ידועה ושווה ל-45 מעלות. מעולה, אנחנו כבר יודעים לכמה קוסינוס 45 וסינוס 45 שווה, הנה רשמנו את זה פה. נטיל את N5 לשני האגפים, לשני הצירים הכוונה, אז יהיה לנו כאן N5 כפול קוסינוס הזווית, וכאן N5 כפול סינוס הזווית. למה? כי הזווית פה 45 נפתחה בין הכוח לבין ציר האופק, אז בעצם הציר שאליו הזווית נפתחה מהכוח, יקבל מיידית את הקוסינוס. אז יהיה לנו פה N5 כפול קוסינוס 45, וכאן יהיה לנו N5 כפול סינוס 45. מעולה. עכשיו אפשר למחוק את N5, ולבצע חישובים מאוד מהירים. ושוב, עם מי נתחיל? אם אנחנו נתחיל עם סיגמה fx, אנחנו נקבל פה שני נעלמים, גם N4 וגם N5. אנחנו לא נצליח למצוא את הנעלמים הללו, ולכן אנחנו נתחיל עם סיגמה fy שווה ל-0. יש לנו 3.67, פלוס N5 כפול 0.707, שווה ל-0. בואו נעביר אגפים, ונקבל 0.707 N5, שווה למינוס 3.67. נחלק את שתי האגפים ב-0.707, כדי לבודד את N5, ובואו נראה מה אנחנו מקבלים. אז מינוס 3.67, לחלק ל-0.707, בואו נראה מה אנחנו מקבלים, מינוס 5.19, מינוס 5.19 טון, וקיבלנו מינוס. מה המשמעות? שמות 5 הוא לחוץ.
אחרי שאנחנו יודעים לכמה n5 שווה, אפשר לבצע משוואת כוחות בציר x. סיגמה fx שווה ל-0, יש לנו מינוס n4, למה מינוס? כי הוא הולך שמאלה, מינוס n5 ששווה למינוס 5.19 כפול 0.707, אתם רואים זה n5, וקוסינוס 45 זה 0.707, וכל זה שווה ביחד ל-0. בואו נראה מה אנחנו מקבלים, מינוס n4, ומה יש לנו כאן? מינוס 5.19 כפול 0.707, ואנחנו מקבלים פה 3.67, n4 פלוס 3.67 שווה ל-0. אם נעביר אגף נקבל ש-n4 שווה ל-3.67 טון בלחיצה או במתיחה, מתיחה. זאת אומרת שהוא מתוח. למה מתוח? כי קיבלנו תוצאה חיובית. עכשיו אנחנו יכולים לעשות סיכום תוצאות, ממש במהירות, לעשות את הדבר הבא. יהיה לנו כאן בצורה הבאה, זה יהיה הכותרות, שמות, כוח בטון, לחוץ או מתוח, ואז יש לנו 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. יפה, זה בעצם שמות או מספר מות. כאן יהיה לנו כוח ונרשום שיחידות יהיו בטון, וכאן לחוץ או מתוח. אז היה לנו את מות 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. כבר אנחנו יכולים לרשום שאין 4, 3.67. אין צריך לרשום טון כי כבר רשמנו שפה הכוחות הם בטון, והוא מתוח. אתם רואים, זה שרשמנו בצד ממש עוזר לנו לעשות את הסיכום תוצאות. 5 הוא 5.19 לחוץ, 3 הוא 6.33 לחוץ, 2 8.95 מתוח, ויש לנו את 1 ו-6, 1 זה 9.33 לחוץ, ו-6 4 טון לחוץ. יופי. כאן סיימנו את סעיף ב' בשלמותו, ממש לעבור לאט לאט ולעשות את החישובים עד שאתם מקבלים את התוצאות הללו. אז בואו נעבור לסעיף הבא.